בהדגמה הבאה אנחנו הולכים לדבר על life cycle hooks באנגולר. אנחנו כבר מכירים כמה life cycle hooks. ה-life cycle hooks למשל שאנחנו מכירים עד היום זה NGON init, NGON destroy. זה למעשה פונקציות שרצות בטיימינג, זה לא טיימינג לפי שעה, זה טיימינג לפי דברים שקורים במהלך חייו של קומפוננט מסוים. יצרנו פה פרויקט חדש בשביל ההדגמה, קראנו לו Demo Life Cycle. נפתח אותו. ונריץ אותו בדפדפן. בואו נסכם רגע מה בעצם קורה, מה זה בעצם החיים, מחזור החיים של איזשהו קומפוננט. ברגע שטאג של קומפוננט רשום ב-HTML של ההורה שלו, למשל אם יש לנו, נסתכל כאן, יש לנו את app component, ובתוכו עשינו שימוש למשל בגלרי. נגיד שהיה לנו בפרויקט הזה גלרי, ואנחנו עושים שימוש בגלרי. App Gallery. ונניח שבתוך App Gallery יש שימוש בקארדים, App Card. זה משהו שהדגמנו אותו כמה וכמה פעמים. אז המבנה הזה מאוד מאוד מוכר לנו, קל לנו לחשוב עליו. ובואו נדבר רגע על מה קרה באפליקציות שהיו נראות ככה. היה לנו App Component, בתוכו הצגנו את Gallery, ובתוכו היו קארדים. זאת אומרת שב-HTML של App Component אנחנו כתבנו את הטאג Gallery. ברגע שאנגולר רצתה לצייר את App Component, שהוא הראשון שמציירים אותו בכל האפליקציה, היא התחילה לקרוא את ה-HTML, ואז היא מצאה שם App Gallery. אנגולר מיד תייצר בזיכרון את הקומפוננט Gallery. היא הולכת וקוראת בקובץ TS שכתבנו בגלרי, ומבינה שם איזה משתנים צריכים להיות בו, איזה פונקציות. היא מייצרת את זה בזיכרון, מייצרת את האובג'קט של מחלקת Gallery. ואם למשל קארד יהיה רשום בתוך ה-HTML של גלרי, נניח 10 פעמים הוא יהיה כתוב שם, בתוך ה-HTML של גלרי יהיה כתוב קארד, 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 עוד פעם ועוד פעם, בתוך גלרי יהיה משהו כמו app card, כזה, לא פה אבל, אלא הוא יהיה כתוב בתוך גלרי, ככה, אמור להיות, אז נניח שהוא יהיה כתוב 10 פעמים בתוך גלרי. אז בכל פעם האנגולר תצטרך לייצר עוד אחד כזה בזיכרון, עוד קארד. אז אם יהיה כתוב את זה 10 פעמים, או כאן 3 פעמים אנחנו רואים, אז תצטרך לעשות את זה 10 פעמים או 3 פעמים, או כמה פעמים שזה כתוב. זאת אומרת ש10 פעמים האנגולר תייצר קארד בזיכרון. הוא יהיה קיים בזיכרון מאותו רגע, ועד שלא צריך יותר להציג אותו על המסך. כשלא צריך להציג אותו יותר על המסך, אז הוא נמחק מהזיכרון גם. זוכרים שעשינו ניסוי בשבוע שעבר? היה לנו איזשהו קומפוננט שעברנו בנאבבר. עברנו מקומפוננט לקומפוננט, וראינו שכל פעם שאנחנו עוברים לקומפוננט אחר, היה לנו גם את on destroy רצה. זה היה איזה ניסוי שעשינו בתחילת השיעור שעבר.
אז on destroy זה פונקציה שמקושרת לשלב שבו הקומפוננט כבר לא נחוץ להיות מצויר על המסך, ונמחק מהזיכרון גם. אז Angular מריצה את הפונקציה on destroy, ונותנת לנו הזדמנות בתוכו לכתוב איזשהו קוד שאנחנו רוצים, שיקרה בזמן שהוא נמחק מהמסך ומהזיכרון. כי כל מה שמוחזק בזיכרון שלו עוד רגע כבר לא יהיה קיים. אז לקומפוננט יש כמה שלבים במהלך חייו. אחד מהם זה on-init, ng-on-init, אחד מהם זה ng-on-destroy, ו-on-init קורה ברגע שהקומפוננט נוצר בזיכרון. תכף אנחנו נהיה יותר מדויקים ונגיד ממש ממש מתי קורה בצורה הרבה יותר מדויקת ומה השלבים שכל אחד קורה, משמונה life cycle hooks שונים שקיימים. אז ng-on-init קורה מתישהו בשלבים הראשונים של יצירת הקומפוננט לזיכרון. אז כשאנגולר עוברת על ה-HTML ורואה שבגלל שכתוב פה גלרי, היא צריכה לייצר גלרי אחד בזיכרון, היא מייצרת אותו וגם קוראת לפונקציה ng-on-init שכתובה בתוכו, בתוך ההגדרה של הקומפוננט גלרי. וכשהיא תרצה למחוק אותו מהזיכרון, היא גם תקרא לפונקציה ng-on-destroy. וכל מה שאנחנו נרצה לכתוב בתוך הפונקציות האלה, אנחנו יכולים פשוט לכתוב שם. זה קוד לכל דבר שפשוט רץ כקוד. בוא נגיד את זה רגע בדרך קצת שונה, נסכם את זה גם. כשאנגולר מתחילה אפליקציה, היא קודם כל יוצרת את ה-root component, כלומר את app component. לאחר מכן היא יוצרת ומציירת את הבנים שלו, ואת הבנים של הבנים שלו. זאת אומרת שאם יש לנו גלרי ובתוכה קארדים, אז כשהיא הגיעה לפה לאפ קומפוננט היא ראתה שהיא צריכה ליצור גלרי, אבל כשהיא הגיעה לגלרי בתוך ה-HTML שלו היא ראתה שיש קארדים. אז היא יוצרת את כל זה בזיכרון, בנים ובנים של בנים ובנים של בנים של בנים וכן הלאה. אז אנגולר עובר על כל קוד ה-HTML במרכאות, כי זה לא, אתם יודעים שזה לא באמת ה-HTML פה, יש כאן כל מיני דברים שלא באמת שייכים ל-HTML, אז אנגולר עובר על קוד ה-HTML במרכאות שלנו, שכתבנו, ומחליף את כל הדברים שהם של אנגולר, כל הסינטקסים של אנגולר, הוא מחליף את זה בדברים מתאימים של HTML אמיתי ו-JavaScript אמיתי, שמבצע את הדברים שסימנו בתוך ה-HTML אנגולרי הזה. ואנגולר בנוסף מצייר את התוכן שהוא חישב מתוך ה-HTML שלנו, עם כל השינויים וכל התוספות, הוא מצייר את זה על המסך, כלומר מכניס את זה לתוך הדום, הדום האמיתי. אז מתי הוא בעצם מריץ את ה-life cycle hooks? מתי הוא מריץ את הפונקציות, למשל ng-on-init, ng-on-destroy ועוד כמה אחרות? הוא מכניס את זה בעצם בתוך הקוד JS. הקוד JS שהוא יוצר, הוא מכניס בעצם את הקוד שלנו בשלבים שבהם הוא מכניס לדום את הקומפוננטס. הוא בעצם יוצר קוד JavaScript משלו, שמכניס דברים לתוך הדום, מתוך מה שהוא הבין ממה שכתבנו ב-HTML Angular, okay? ה-HTML האנגולרי הזה, מה שהוא הבין, הוא יוצר JavaScript שיוצר את הדום, וכל פעם כשהוא עומד לייצר דברים חדשים בדום, אז הוא שנייה לפני זה, הוא קורא לפונקציות שלנו, כדי שיהיה לנו את ההזדמנות לבצע כל מיני דברים שיתורגמו לתוך הדום. וזה כל הקסם של האנגולר. ככה בעצם כל הקסם הזה קורה מאחורי הקלעים. אנחנו תכף נראה שיש למשל פונקציה שנקראת
NG on changes. אם לקומפוננט יש אינפוטים, כלומר יש לו props באנגולר, זה נקרא אינפוטים. זה נראה למשל ככה. הנה יצרתי פה input, שזה בעצם prop שאפשר יהיה להזריק לקומפוננט שלי. אז אם לקומפוננט יש כאלה inputים, אז יש life cycle hook שנקרא ng on changes. כמו שיש ng on init, ng on destroy, יש ng on changes. תכף נסתכל על life cycle hooks. עשיתי פה חיפוש גוגל, אנחנו נפתח את זה. נסתכל פה על כל השמות, כל אלה שקיימים, והנה ng on changes. אז אם לקומפוננט יש props, כלומר כאלה שהוגדרו עם strudel input, למדנו בשיעורים הקודמים, שזה בעצם אומר בדיוק כמו שיש ב-react properties, אז זה מה שיש באנגולר, וניתן להכניס לו, כשאנחנו כותבים ב-HTML, אנחנו משתמשים בו בקומפוננט הזה, ניתן להזריק לו דאטה לתוך השדות האלה, בדיוק כמו props ב-React. אז אם לקומפוננט שלנו יש כאלה אינפוטים, אז בכל פעם שערך של מישהו מהם משתנה, מורצת ng on changes. אז אנחנו יכולים לשים את זה בתוך זה, נכון? אנחנו יכולים פה לשים את ng on changes, כמו ששמנו את ng on init וng on destroy, אנחנו יכולים לשים פה, ורצוי גם שאנחנו נכריז, למרות שכבר דיברנו על זה ואמרנו שאפילו אנחנו לא נכריז פה שאנחנו implement את on changes. אמרנו שאפילו אם אנחנו לא נשים פה את האימפלימנט הזה, עדיין אנגולר תהיה לכם מדע מספיק לקרוא לפונקציה הזאת. אבל למען הסדר הטוב, אנחנו נשים בתוך השורת הכרזה לקומפוננט, אנחנו נשים את כל הלייף סייקלים שאנחנו רוצים לממש. בהדגמה הזאת אנחנו נעשה במיוחד קומפוננט שבתוכו אנחנו נשתמש בכל ה-life cycle hooks הקיימים, ובתוכם אנחנו נעשה קונסולוג כדי לראות מתי בדיוק הם קורים. אנחנו גם יכולים להסתכל כאן בסיכום הזה, פשוט לרשום בגוגל, Angular Life Cycle Hooks, ללכת להדרכה הרשמית שהיא נקראת angular.io, לעשות קליק על קומפוננט Life Cycle, התוצאה הראשונה שיצאה, לגלגל טיפ טיפונת למטה, למצוא את הטבלה הזאת, ובטבלה הזאת אנחנו רואים את כל אלה שקיימות, הנה ng on init שאנחנו מכירים, הנה ng on destroy שאנחנו מכירים, הנה ng on changes שהרגע אמרנו שהיא רצה בכל פעם אחרי שהערך של משתנה שהוגדר עם strudel input, כלומר prop משנה ערכו. זאת אומרת, ng on changes רצה כל פעם אחרי שפרופ שינה ערכו. ויש כאן עוד כמה אחרות. אז יש לנו 8, ואנחנו רוצים לדעת מתי כל אחת רצה. כדי לדעת מתי כל אחת רצה, אנחנו פשוט קוראים מה כתוב כאן, timing. ו-purpose זה משהו שהם יכלו גם לא לכתוב לנו אותו, היינו יכולים להסיק את זה בעצמנו מההיגיון שלנו. ברגע שאנחנו קוראים פה את הטיימינג, ואנחנו רואים למשל ש-ng on init נקראת פעם אחת בלבד, אחרי שהקומפוננט, בוא נגיד בגדול אחרי שהקומפוננט נוצר, תכף נהיה יותר ספציפיים ונגיד מתי בדיוק, אז אנחנו מבינים שב-ng on init כל מיני תחולים של הקומפוננט אנחנו נשים שם. למשל, הבאת דאטה שנחוץ להציג עליו מאיזשהו API.
זה מה שהיינו עושים כל הזמן בהדגמות שלנו. אם היינו צריכים להביא את כל המשתתפי הכנס, אז ב-NGO נינית עשינו פנייה לסרוויס והבאה של כל המשתתפים של הכנס, והכנסה של הדאטה הזה לתוך איזשהו מערך בתוך הקומפוננט, אז התחולים ב-NGO נינית. זאת אומרת שאנחנו לא ממש צריכים לקרוא כאן את ההסבר שלהם. אנחנו יכולים להבין את זה מההיגיון, מתי כדאי להשתמש בו. אז מה שחשוב זה העמודה הזאת של הטיימינג. טוב, בואו ננסה לקרוא את זה, ואני כבר אומרת לכם מראש שתהיה לנו אכזבה מאוד גדולה, כי אנחנו נראה שה-wording, האופן שבו מסבירים את זה פה, מאוד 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 מסורבל, ויהיה לנו מאוד קשה לעקוב ולהבין. אז אני אנסה אחרי זה, אחרי שאנחנו נקרא את זה, אני אנסה לסכם לכם, לעשות לכם איזשהו סדר, אולי טיפ-טיפה פחות מדויק מה-wording שהשתמשו פה, באופן שבו הסבירו את זה כאן, אבל זה יותר קל לזכירה ולהבנה. לא, אז קודם נקרא את המדויק ביותר. בוא נתחיל מ-NG-ONINIT. NG-ON-CHANGES נקראת לפני NG-ONINIT, אבל בוא נקרא את NG-ONINIT קודם, בגלל שאנחנו כבר מכירים אותה. NG-ONINIT נקראת פעם אחת בלבד. מיד לאחר הפעם הראשונה ש-NG-ON-CHANGES נקראת. NGO נינית בכל מקרה תיקרא, היא עדיין תיקרא אפילו אם, אפילו כאשר, NGO Changes לא נקראת. מתי NGO Changes לא נקראת? אם אין לנו בקומפוננט בכלל שום props, אם אין inputs. זאת אומרת שאם יש props, אז קודם NGON Changes תיקרא ולאחר מכן NGON init. אם אין props, אז NGON Changes לא תיקרא, אבל NGON init תיקרא בכל מקרה מובטח לנו, כתוב כאן. אז NGON init בטוח תיקרא, ממש בהתחלה. לכן זה מקום מצוין לשים בו איתחולים, שאנחנו רוצים שמרגע שהקומפוננט קיים, כל הדברים האלה כבר יהיה בתוכם דאטה או כל איתחול מחוץ לקומפוננט. NGON Changes. NGON Changes called before NGON init. בתנאי של הקומפוננט יש אינפוטים. And, זאת אומרת שיש עוד פעמים שהיא נקראת, NGON init רק once, נכון? כתוב called once, אבל NGON Changes יותר מ-once. אז אמרנו פעם ראשונה היא נקראת אם יש אינפוטים. לאחר מכן, whenever אחד או יותר מהאינפוטים משתנה, הערך שלו משתנה. אז NGON Changes אחראית על כל מה שקשור לשינויים ואתחול של אינפוטים. Props. בתוך הקוד שלה אנחנו נוכל להתבונן בשינוי, לעשות בעקבות זה דברים, כל דבר שיהיה הגיוני לנו, בלוגיקה שלנו, של הקומפוננט. השלישית זה NG Do Check. NG Do Check נקראת מיד לאחר NG On Changes. הראשונה. זאת אומרת שכשהקומפוננט נוצר לראשונה בזיכרון, רק נבנה, בפעם הראשונה שהוא רק נבנה, ויש בו אינפוטים, אז הסדר יהיה NG On Changes, NG On Init, NG on check. רגע, immediately after on every change detection, סליחה, זה עוד לפני, זה יהיה לפני זה. NG on changes, אחרי זה NG do check, אחרי זה NG on init, אם יש לנו קומפוננט שיש לו input.
אם אין לו אינפוטים, אז זה לא ייקרא, רק NG אונינית ייקרא, וגם זה לא ייקרא. NG דו צ'ק לא ייקרא, כי הוא אמור להיקרא אחרי זה. אז אם הדבר הזה לא נקרא, אז הוא לא נקרא אחריו. אז called immediately after NG on changes, on every change detection run. And immediately after NG on init, on the first run. אז אתם מבינים שיש כאן המון אופציות. יש props או אין props. אם יש props זה יהיה סדר אחד, ואם אין props זה סדר אחר. ואם זה רק כרגע נוצר זה סדר אחד, ואם הוא לא כרגע נוצר אלא prop רק השתנה, אז זה סדר אחר. בהנחה שיש props, כן. בסדר? אז קודם כל ירוץ on changes, אחרי זה on check ואחרי זה on init. כן. בהנחה שאין props. אז רק on init, רק on init. ולאחר מכן do check. Do check. כן. כי אחרת זה רץ לפניו. אם היה props, אז זה רץ לפניו. אם אין props, אז קודם זה רץ, כן. ואם יש init. on init לא... on init אך ורק once, בחיים לא ירוץ יותר מפעם אחת. בגלל זה זה נהדר להתחולים, כי התחולים רוצים שהם יהיו בהתחלה, בגלל זה קוראים התחולים, והם קוראים רק פעם אחת, רק בהתחלה של החיים שלו בזיכרון. ואם יש שינוי בערכים? בפרופס? כן. אז זה רץ עוד הפעם. immediately, רגע, סליחה. שנייה, רגע. NG on changes on every change detection run. זה מוגדר אחרת. זה רק ברגע שקרה איזשהו change. תכף נבין מה זה change detection. אז אחרי change detection ולא... לא אחרי NG on changes. זאת אומרת, אחרי NG on init כן. Okay? Immediately after NG on changes, on every change detection, סליחה, on every change detection, זה יש כאן שני דברים שקורים. אחרי change detection, זה תמיד יקרה. אבל לא בגלל ש-NG on changes נקרא, אלא בגלל שהיה change detection. אוקיי. ואז נקרא NG on changes, אז אחריה יקרא NG do check. אבל זה בגלל שקרו changes. אז אם נסתכל על זה רגע מההתחלה, בסדר? יש props, אם יש שינויים חייב להיות שהיו props בהתחלה, נכון? אז אם יש props אז בהתחלה נקראת, איך קוראים לזה שלנו? on changes, ואחרי זה on init, ואחרי זה do check, ואז אם שינינו את הערכים, אז רצה on changes ואז do check, אבל לא on init, כי כבר... נכון, נכון. בסדר, זה הגיוני. כן, זה נכון, כן. עכשיו, מה זה, צריך להגדיר קודם, מה זה ה-change detection. אמרנו פה, immediately, on every change detection run. מה זה change detection? יש באנגולר דבר שנקרא change detection cycle. זה המכניזם שמשמש לסינכרון בין מה שמוצג על ה-HTML ומה שנמצא בזיכרון. אנגולר מדי פעם מריצה שוב ושוב ושוב בדיקה על כל הדברים שאם הערך שלהם משתנה, אז צריך לצייר משהו מחדש ב-HTML. זאת אומרת שאם יש משהו שמשקף, תחשבו נגיד אם יש לנו שימוש בתוך H1 בטייטל, נגיד יש לנו כזה דבר. H1 שבתוכו אנחנו משתמשים בערך של איזשהו משתנה שקוראים לו MyTitle. אז בכל פעם שMyTitle השתנה צריך לצייר את ה-HTML מחדש. אבל מה הייתה אתם? זה משהו שנמצא בזיכרון JavaScript. אז מישהו צריך לכתוב קוד שילך לדום וישנה בתוך ה-H1 את מה שנמצא במשתנה מה הייתה אתם. נכון? מישהו צריך לכתוב JavaScript שיעשה את זה. נכון. אז מה עושה Angular?
היא בעצם כל הזמן עוקבת אחרי כל הדברים שמשוקפים איכשהו על המסך. אז היא עוקבת כל הזמן אחרי המשתנה My Title. היא כל הזמן בודקת מה הערך שלו. וכשהיא תגלה שפתאום בעקבות משהו, משהו קרה וגרם לו להשתנות, זה כנראה איזשהו קוד אחר שרץ בעקבות איזשהו אירוע, איזשהו קוד, משהו גרם לו להשתנות. אז אנגולר כל הזמן עוקבת אחרי מי טייטל, ואם יהיה לנו מי טייטל 1, מי טייטל 2, מי טייטל 17, כמה כאלה משתנים, או מי טייטל, מי ואליו, או מה שזה לא יהיה, כל מיני משתנים שמשוקפים על ה-HTML, אז אנגולר כל הזמן עושה בדיקה, היא מריצה מה שנקרא Change Detection. אז כל הזמן היא בודקת כאלה דברים שעלולים לגרום, או אמורים לגרום, בוא נקרא זה ככה, אמורים לגרום לשינוי במראה המסך. וברגע שהיא מזהה שינוי כזה, היא כותבת את הקוד JS שניגש לדום, ומשנה את הערך בדום, את מה שיהיה על ה-H1 הזה למשל. זאת אומרת שכל שינוי של My Title יעודכן אוטומטית במסך ב-HTML בזכות קוד שאנגולר כתבה. זה הקוד שלה, Change Detection. עכשיו אנחנו מבינים מה זה ה-Change Detection, אז כל פעם שה-Change Detection רץ, או שהוא זיהה שקרו שינויים, או שהיו Changes, או שלא היו Changes. זאת אומרת, שאם זוהה שינוי, אנחנו רואים פה ש-ng-do-check רצה, immediately after ng-do-changes on every change detection run. אז כל פעם ש-change detection מספיק שהיא רצה, אפילו אם היא לא זה את השינויים, מספיק שהיא רצה. אם היא לא רצה, אז מה קורה? ה-change detection כל הזמן רצה, אין דבר כזה לא רצה. היא כל הזמן, זה לופ. סליחה, אם לא היו שינויים. אם לא היו שינויים, כרגע אנחנו עוד לא ראינו משהו שאם לא היו שינויים זה לא רץ. לא היה דבר כזה עדיין. פשוט כתוב, בכל פעם שהיה Change Detection, כל פעם, עצם זה ש-Change Detection רצה, כל פעם שהיא רצה, אז ng on changes רצה רק עם זו שינויים. If the component has bound inputs and whenever one or more data bound input property change. זאת אומרת ng-on-changes רצה. אם היא זיהתה שהיו שינויים בפרופס, אז היא מריצה את ng-on-changes. לא בטוח שהיא מריצה את ng-on-changes אם לא היו שינויים בפרופס. אבל היא גם רצה בפעם הראשונה. נכון. כי זה גם שינויים. נכון, כי הפרופס נוצרו, כן. נכון. הם נוצרו ונכנס לתוך המרף, זה שינוי, אז זה מאוד הגיוני. אבל נשים לב ש-ng-do-check רצה תמיד בכל change detection run, כל פעם שרצה change detection, בלי קשר לכן היו או לא היו שינויים. אבל אם היו שינויים, אז היא רצה רק אחרי NG on changes. אשר לא בוודאות רצה. ואם לא היו שינויים, אז היא רצה... רצה בכל זאת, בלי ש-NG on changes תרוץ בכלל. אז היא תמיד רצה פשוט, תלוי מתי. נכון. אם היו on changes, היא רצה אחריה, אם לא היו... היא רצה בכל מקרה יפה. ניסוח מצוין. אתה צריך טבלה. זה נורא קשה, אני ניסיתי לצייר את זה וזה נורא נורא קשה, תכף תראה כי זה מתפתח עוד. אמרתי מראש, זה מסובך, זה המון, זה ממש מכונת מצבים שיש לה המון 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 אפשרויות לפלואו. כן, אני גם ניסיתי לעשות את זה פעם וגיליתי שזה הציור כל כך מסובך ש... עדיף פשוט לקרוא את זה, להבין, וכשאנחנו מחפשים מתי לומר את דברנו, זאת אומרת שיש לנו איזה משהו שאנחנו רוצים לבצע אותו בכל פעם אחרי שקורה איזשהו שינוי של פרופ, אז אנחנו צריכים, השיטה שלנו תהיה דווקא להסתכל פה ולראות מי זאת שתיקרה בכל פעם אחרי שינוי של פרופ, לרשום אותה, את ה-life cycle method הזו, ובתוכה לשים את הקוד שלנו, ולא להפך, לא לנסות לזכור את כל הסדר של כל זה. אלא כשאנחנו יודעים מה המטרה שלנו, לחפש מי הנכונה להשתמש בה,
ולהשתמש בה. הבאה בתור, NG after content init, נקראת פעם אחת בלבד, אחרי הפעם הראשונה בלבד של NG do check. איך זה יכול להיות? אבל NG do check תמיד רצה. נכון, אז היא רצה רק פעם אחת, NG do check רצה מלא מלא פעמים, כן. אז זאת התערוץ רק פעם אחת אחרי הפעם הראשונה שהיא רצה. זה כמו ה-on init של ה-do check? נכון. אבל מתי זה האחרי של של הדו צ'ק? מיד אחרי. NG דו צ'ק, סימה, לא, לא, היא רצה, הרי יש בה NG דו צ'ק, זה אומר שאנחנו לקחנו את ההכרזה על הפונקציה וכתבנו אותה בתוך הקוד TS שלנו. ואז בתוכה כתבנו נגיד 10 שורות של קוד. אחרי שה10 שורות של קוד האלה יסיימו את הריצה שלהם. כן. הפונקציה הזאת תיקרה הרבה פעמים. היא תיקרה הרבה פעמים, כל פעם שקרה משהו, היא תיקרה. אבל אני מסיים את הריצה שלה. נגיד שיהיה כאן בפנים 10, 12, 15, 20 שורות של קוד, כן. הם יסיימו את הריצה שלהם. אז מיד אחרי שהם יסיימו את הריצה שלהם, אז אחרי שזה, אז זאת היא נקראת. אבל אמרנו once, קודם, after, רק פעם אחת. כן. אמרנו קודם שאם אין פרופס, אז היא רצה, יוצ'ק רצה מיד אחרי האונינית. נכון. ואז מיד אחרי זה, NG after content init. סליחה, איך קוראים לזה שהוא תמיד בודק את ה... לא דוצ'ינג, זה ה... זה שרץ כל פעם. זאת לא פונקציה. Change detection, אתה מתכוון. בדיוק. מנגנון ה-change detection שרץ כל הזמן. אם לא היו שינויים בכלל, אז דוצ'ק... אם לא היו שינויים, אז דוצ'ק בכל זאת רצה, נכון? דוצ'ק. בואו נוודא עוד הפעם. נכון. דו צ'ק תמיד תמיד רצה. אז אם היא תמיד תמיד רצה זה, אז מתי זה אחריה? זאתי לא תמיד רצה. כן. Okay? זאתי תמיד רצה. כל פעם, כל פעם אחרי שרצה, רץ מנגנון ה-change detection, שהוא לא lifecycle הוא. הוא משהו כזה שבאופן אינסופי כל הזמן רץ, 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 רץ ובודק, yeah. ובודק changes. אז כל פעם אחרי שהוא, יש בתוכו קוד הרי, okay. הוא בעצמו איזה פונקציה, פונקציה שקוראים לה change detection נגיד. אז היא רצה, היא מסיים את הריצה שלה, ברגע שהיא סיימה, היא אומרת אוקיי, NG do check, רוצתה. אז היא רצה ואומרת לו עכשיו רוצתה, היא רצה ואומרת לו עכשיו רוצתה. עכשיו, כל פעם. שזה מסתיים, אז after content. אבל רק פעם אחת, כן. after content, כן. אז כל הזמן change detection רצה. change detection גורמת לזה ש-NG do check תרוץ אחריה. בפעם הראשונה ש-NG do check רצה, אז מיד אחרי זה NG after content init רצה. אבל פעמים מאוחרות יותר ש-do check רצה, רצה הפונקציה הזאת אחריה. אנחנו רואים פה called after, NG after content init, ואחרי כל פעם של NG do check. מה שאומר ש-change detection רצה באופן תדיר. כל פעם אחרי שהיא רצה, היא גם מריצה את do check. וכל פעם אחרי do check, רצה זאת. after content checked. content checked. זה לא, כאילו פעם אחת? לא, זה כל פעם. אה,
נכון, זאת פעם אחת. אחרי שזאת רצה בעקבות ה-Change Detection או בעקבות ה-Init, זאת רצה או בעקבות On Changes, בעקבות ה-Change Detection, שמריצת On Changes, או בעקבות Init. ואחריה, או שזה ירוץ וגם זה, וזה רק בפעם הראשונה שזאת רצה, או שזה ירוץ תמיד אחריה, אם זה לא הפעם הראשונה. בריאקט פתרנו את זה עם סטייט. נכון, נכון. ריאקט זה שיטה יחידית, כן. עם סטייט ו... ו-use effect. ואז ב-use effect עקבנו שמה אחרי כל המשתנים, אנחנו רוצים לעקוב אחרי שינויים בהם. אז אותו רעיון פה, אנחנו בעצם בריאקט, בעצם מימשנו עקיבה אחרי שינויים לדברים. אפשר ליצור כזה קוסטום, כאילו life cycle book, קוסטום מייל? אם אני רוצה משהו שאין פה? לא, בגלל שלמעשה זה איזשהו קוד שאנגולר כותבת שקורה לפונקציות שלך. אתה לא יכול להגיד לאנגולר, זה כאילו זה בעצם ייכנס לקוד של אנגולר ולהגיד לה, עכשיו תקראי ל-life cycle hook שאני המצאתי. לא, אי אפשר. זה בעצם ידרוש שינוי בקוד של אנגולר, שזה לא אפשרי. כלומר, אפשר לשנות את האנגולר עצמה אם ממש רוצים. הבאה בתור, NG after viewing it. נקראת פעם אחת בלבד אחרי NG after content checked. זאת אומרת שבפעם הראשונה ש-NG do check רצה. תרוץ after content init, בעקבות זה ש-after content init רצה, תרוץ after content checked, ולאחר מכן, after viewing it. אבל זה רק בפעם הראשונה ש-do check רצה. אז יש כאן כבר שני דברים שקורים רק אחרי הדו-צ'ק הראשונה. זה זאת וזאת. כל אלה שיש בשם שלהם אינית, זה בעצם דברים שבינתיים, כל אלה שהסתכלנו עליהם, הם רצים רק פעם אחת. כל אלה שיש בשם שלהם את המילה אינית. זה נקרא מיד אחרי אינית? אפטר קונטנט? זאת הקודמת, כן. ואז יש לנו מישהי שרצה הרבה פעמים, NG after view checked. היא נקראת after view init, אחרי זאת, אם זאת הפעם הראשונה שיש לנו את כל ה-change הזה, כל התהליך של change. אז כל הדברים של האינית וזה, או לחלופין, אם זה לא הפעם הראשונה ש-change רץ, אז בכל פעם אחרי content checked, אחרי זאת. ותכף נגמר. האחרון, NG on destroy.
זה הדבר האחרון שנקרא ממש לפני שאנגולר מסירה מהזיכרון את הקומפוננט שלנו. אנחנו נעשה עכשיו דמו, ובדמו אנחנו נשים את כל השמונה האלה, ונראה מתי הן נקראות. תראה לי, כאילו הייתי כבר למטה בטבלה. אנחנו נתחיל עם קומפוננט אחד, ואחרי זה אנחנו נעשה קומפוננט וקומפוננט בין בתוכו. באף קומפוננט אני לא נוגעת, מחקתי כל דבר שעשיתי בו. השארתי אותו כמו שהוא היה בהתחלה. מוסיפה לפרויקט שלי שני קומפוננטים, שתי קומפוננטות חדשים, חדשות. קומפוננטה. מבלבל אם זה זכר או נקבה. אז NG, Generate Component, נקרא לזה Gallery the Cloud. נוסיף את גלרי על ה-App Component. כבר יכולים לראות, גלרי וורקס נמצא. נלך לגלרי ונשים בתוכה Lifecycle Hooks. בקובץ TS, נתחיל להגיב על כל הסוגים של האירועים שקראנו שאנחנו יכולים להגיב עליהם. Implement, ונשים הכל. את יכולה ליצור אינטרפס שיכיל את כל הפונקציות האלה ואז פשוט להגיד implements את האינטרפס ההיא? יש, באנגולר. באנגולר כבר עשה את ה... גם את עכשיו תעשי אונימית, נכון? כל אחד מהם הוא אינטרפס בנפרד. אז מה, לעשות אינטרפס אחד ולהגיד implements את כל האינטרפס? אפשר, כן. יותר קל. זאת אומרת שאנחנו נלך לסורס ואנחנו ניצור כאן, נקרא לאינטרפס הזה All Life Cycle. All Life Cycle. ומיטב המסורת עוד גדולה בהתחלה. כי זה טאג. אז All Life Cycle Interface, ככה נקרא לו, שמזכור מה זה הטייפ הזה שעשינו פה. למה עוד אחת גדולה? כי זה טייפ. טייפ זה קלאס, אינטרפייס, ברגע שמגדירים טייפ בכל שפות התכנות, בוא נגיד, יש אולי כמה כאלה שלא, אבל ברוב שפות התכנות הקלאסיות, טייפים תמיד מאוד גדולה. Export Interface. All. נתק שני שקיעות.
ואז אנחנו צריכים להגיד כאן שהוא עצמו extends, ככה מרחיבים, כשיש לי אינטרפייס שיורש מאינטרפייסים אחרים, המילה היא לא implement, זה extends. אז extends, ככה זה הולך, on init, on destroy. on init. on init הוא אימות גדולה או קטנה? גדולה, נכון, קצת שקיעה. on init. גדולה, נכון מאוד. אז implement, on init, וכל האחרים גם אותו דבר. on destroy. כל אחד מהם יהיה צריך לייבא פה. הבא בתור. on changes, נכון. on chain. תעתיקי פשוט מהטבלה. איפה יש את זה? אין שם? לא, אין את הרשימה של האינטרפייסים עצמם. לא נורא נקליד את זה, אני יודעת את השמות שלהם. on changes, אחרי זה. הבא בתור. after content checked. יהיה לנו יותר קל לקרוא את זה, אני מורידה את זה שורה שורה. after view checked, עכשיו. מה? טוב, נעשה קודם. after content init. איך אני אעשה כמה אימפורטים ביחד. after content, לא, after view checked. אבל יש עוד אחת. after view checked. ו... לא, אין... לא. יש after content init. עשינו. after view checked ו-after content checked לא עשינו. עשינו content checked, אז מה חסר לי? view init. וחסר לי do check. אמרת את זה מקודם, נכון. צ'ק. בוא נראה שכולם מאויתים טוב. אכן. אז למעשה האינטרפייס הזה, כל המטרה שלו היה לייצא במילה אחת את כל האינטרפייסים האלה, ואין לי מה להוסיף כאן. זהו. עכשיו אנחנו יכולים להגיד שאנחנו implement את זה בגלרי. על הדרך אנחנו מתרגלים קצת טייפסקריפט. עכשיו אומר לי, יש כמה מתודות שלא מימשת, והנה הרשימה. מה שאמר במתוכם, ואמר ויש עוד ארבע. אז בואו נעשה לזה quick fix. הוא לא נותן. לא נותן, אה? קצור. ממש. אוקיי. אתה כבר עוזר, אז תעזור. אני צריך עכשיו למחוק בכולם את הפסיק ולשים סוגריים עגולים, סוגריים סלסלים.
האמת שיכולתי לעשות את זה בבת אחת עם אלט וכולם ככה, כי זה בדיוק אותה פעולה. אז אנחנו גם מתרגלים איך לעבוד עם VS Code. אז כולם נמחק את זה, נשים סוגריים עגולות, וסוגריים מסולסלות. יופי, שמנו את כולם. כן. מה רוצה עכשיו? Incorrectly implements is missing the following. מי עוד חסר? וזהו, לא חסר כלום. אוי, NG. לכולם צריך להיות כתוב NG עכשיו. מההתחלה. מזל שזה אותו פאטרן. זהו. עכשיו זה בסדר. אז השמות של האירועים זה on, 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 עם עוד גדולה, והשמות של המתודות שצריך לשים לכל אחד מהם זה NG, זה השם של האירוע, השם של האינטרפייס. עכשיו אנחנו נעשה איזשהו קונסולוג בתוך כל אחד מהם כדי לראות מתי הוא קורה. פשוט לכולם נשים את אותו קונסולוג. קונסולוג ומהו האירוע שקרה. בתוך אונינית אנחנו נרשום שאנחנו אינסייד אונינית ואותו דבר בכל האחרות. כן, בכל אחת מהם את השם האמיתי של האירוע הרלוונטי. עכשיו עוד משהו אחד, פה אנחנו נמצאים בתוך גלרי. כשיהיה לנו עוד מעט עוד קומפוננט אחר, זה יהיה חשוב לדעת בתוך מי אנחנו נמצאים, אז כבר נעשה הכנה מראש, נשים בכולם שאנחנו בתוך גלרי. שזה אירוע של גלרי. ובואו נסתכל על התפיסות שנוצרות. כן, נעשה רילאוד שנראה את הכל קורה מחדש. אנחנו לא נדע מי זה מי. אוקיי. בואו נראה אם זה באמת הסדר שמקודם דיברנו עליו ובאמת חשבנו שכך זה קורה. מה שהבנו מתוך ההסבר של אנגולר, מהתיעוד של אנגולר. אוקיי, האם יש לנו אינפוטים? לא. לכן, כמו שהבנו,
on changes לא נקראה. קודם כל נקראה on init. זה בדיוק כמו שאמרנו, חשבנו מקודם. אז on init נקראה ראשונה. ng do check אכן נקראה אחריה. אם היה לנו אינפוטים, אמרנו מקודם שהסדר פה היה הפוך. כי קודם הייתה נקראת on changes, ובעקבות on changes הייתה נקראת do check, ואחרי זה on init. תכף ננסה להוסיף כאן props, ונראה אם באמת זה מה שיקרה. אבל כרגע כשאין props, אז הסדר הוא כזה, on init, אחרי זה do check, אחרי זה בגלל שזאת פעם ראשונה after content init, אחרי זה כמו תמיד after content checked, שתמיד תיקרא אחרי ng do check, בכל פעם ש-ng do check תיקרא, אחרי זה חד פעמי ng after viewing it, אחרי זה כמו תמיד יהיה ng after view checked, והנה change detection שקרה. היה change detection ולכן ng do check היה סייקל אחד של change detection ולכן ng do check רצה. אחרי זה כמו תמיד, זה היה רק פעם ראשונה, אבל כמו תמיד after content checked היא הבאה בתור. לאחר מכן זאת היא לא רצה כי היא קורית רק פעם אחת, אבל זאת כמו תמיד after view checked. והנה עוד cycle של change detection, ng do check, עוד הפעם after content checked שתמיד רצה אחרי do check, do check, אחרי זה after content checked, וכמו תמיד after view checked. אז ראינו פה שני סייקלים של change protection, פעמיים השלושה הזאת רצה. אנחנו נוסיף פרופ לגלרי. אנחנו נקרא לו גלרי טייטל. עכשיו כשההורה מוסיף על עצמו את גלרי, הוא צריך לתת את הערך עבור הפרופ הזה. בואו אולי נשים פה משהו שבאמת היינו עושים. צריך להיות עוד speakers does not exist on app component app gallery. זה לדעת שכאן הוא רוצה שאני אגיד לו שזה ערך שאני יוצרת אותו כרגע, או לחילופין אני באמת יעשה משתנה שהשם שלו זה speakers, ושאולי באמת זה רעיון טוב, בוא נעשה את זה כך. ב-App Component נעשה את זה כמשתנה כאן. ב-Speakers נקרא לזה Speakers
title for gallery. אז זה עכשיו משתנה בתוך אפ, ואנחנו מעבירים אותו בתור הפרופ. עכשיו כשיש לנו פרופ, בואו נראה איך הדברים השתנו. נמחק, נעשה התאמה מחודשת, בואו נראה מה עכשיו. עכשיו קודם כל רצה on changes, בניגוד למה שהיה לנו מקודם. on changes רצה בגלל שיש פרופס הפעם. קודם לא היה פרופס, לכן היא לא רצה. לאחר מכן אונינית רצה. לאחר מכן דו צ'ק. לאחר מכן הבא בתור אפטר קונטנטינית, שתרוץ אך ורק פעם אחת. לאחר מכן after content checked, לאחר מכן after viewing it שתרוץ רק פעם אחת, לאחר מכן after view checked שתרוץ תמיד, והתחילו life cycle check detection. למה זה תמיד פעמיים? למה פעמיים אנגולר מריצה בהתחלה את ה-Change Detection? אם זה כל הזמן רץ, זה שזה ימשיך לרץ קונסולוגי. לא, זה קורה, אבל אנגולר היא חכמה, היא לא מריצה את זה כל 10 שניות נגיד, או כל 10 שניות. מה שהיא עושה, היא מריצה את זה, היא דוחפת את זה בתוך הקוד של ה-JavaScript שהיא מייצרת, הג'אווה סקריפט של האתר, והיא דוחפת את זה במקומות שעלול לקרות איזשהו צ'יינג'. היא לא דוחפת את זה סתם. אז עכשיו השאלה בעקבות מה היא החליטה להריץ את זה, זה באמת שקשה לדעת. אבל אנחנו רואים שתמיד בהתחלה, ברגע שהאפליקציה מצוירת לראשונה, היא מריצה פעמיים צ'יינג' דיטקשן. כנראה שיש איזשהו משהו שגורם לה... זה צריך יהיה באמת לעשות איזושהי חפירת גוגל, ואני לא יודעת אם היא כזאת חשובה. היא לא. מה שאנחנו צריכים, כמו שאמרנו מקודם, אנחנו צריכים לחשוב הפוך. אנחנו צריכים להגיד, אוקיי, אני רוצה שכל פעם שקורה איזשהו שינוי בפרופס, אני גם ידע את זה, למשל, בקומפוננט אחר שאני עובד איתו. כן. ואז אני אחפש, אוקיי, מי זה ההוק שרצה כל פעם שיש שינוי בפרופס, ואז אני אוסיף אותה לקוד שלי ובטוחה, אני אפנה לקומפוננט האחר שלי ואגיד לו, היי, הנה הערך החדש שיש לפרופס. כן. זה לא כל כך משנה כמה פעמים ולמה אנגולר החליטה להריץ את ה-Change Detection דווקא עכשיו, או צריך לסמוך עליה ולבטוח בזה שהיא מספיק חכמה לדחוף את הקוד של Change Detection במקומות שבהם באמת עלול לקרות שינויים לפרופס. אבל אם היא תריץ את הפונקציות do change ו-after content check ואת כל אלה, אז זה כן משנה לי. כי אם אני אבחר באחת מהפונקציות האלה, הקוד שלי הוא רץ בעקבות זה שעכשיו היא הריצה את זה עוד פעמיים. נכון, אבל אתה צריך לבטוח בה שהיא תריץ את הקוד שלך בזמן שבאמת עלולים היו לקרות איזה שהם שינויים בדברים שצריכים להיות מוצגים על המסך. זהו, זה בעצם כל פעם שיש Change Detection. עכשיו בואו ננסה לעשות איזשהו Change בפרופ. כי לעשות שינוי בפרופ, אנחנו נוסיף משהו ב-HTML, כמו למשל תיבת input, אנחנו נקשר עם banana in the box את gallery title הזה,
צריך לייבא את הפורמס מודול בתוך המודול שלנו. בגלל שאנחנו משתמשים בבננה in the box, חייבים לייבא אותו, את הפורמס מודול. עכשיו בכל פעם שתתבצע הקלדה, זאת אומרת אירוע input, נריץ פונקציה משלנו שנקרא לה user type something. בתוך הפונקציה הזאת, בינתיים בואו רק נרשום אותה ואז נחליט איזה שינויים אנחנו רוצים לשים בה. כרגע אנחנו רק נעשה בה איזשהו קונסולון. קראתי את זה, ורגע, גלרי וורק, ספיקרס, שכחתי לשים, בתוך רציתי שהגלרי טייטל יופיע מעל הגלריה. ב-HTML של הגלריה. כן, ב-HTML של הגלריה. H2. אני עושה רגע שינוי קטן, אני רוצה שיהיה לנו שני שלבים לזה. בגלרי, במקום להשתמש ישר בגלרי טייטל, אני אקרא לזה קופי, גלרי טייטל קופי. שבהתחלה יהיה בו כלום. והוא יהיה מקושר. אז בואו נעקוב רגע, נראה מה קורה כאן. ברגע שאנחנו, זה לא כל כך משנה עדיין ההקלדה, נתחיל בלי להקליד ונראה מה קורה ברגע שהקומפוננט נבנה. נקה את הכל, נבנה את הקומפוננט מחדש, נעקוב אחרי ה-life cycle hooks שמתרחשים. מכיוון שיש לנו אינפוטים, on changes רצה ראשונה. לאחר מכן, on init רצה. זה כמו שציפינו. on changes רצה בגלל שהיו אינפוטים, ומיד אחריה, on init. do check, כמו שאנחנו רואים פה בטבלה, do check רצה אחרי זה. הסדר הזה קורה, זאת אומרת, הסדר הזה קורה בהנחה, הטבלה הזאת היא באמת קורית אחד אחרי השני בהנחה שיש אינפוטים. after content init בפעם הראשונה, after content checks תמיד, after view init בפעם הראשונה בלבד, after view checked תמיד. לאחר מכן פעמיים change detection. זה בדיוק מה שהיה לנו מקודם. אין כאן משהו חדש. בדיוק מה שהיה קודם. ננקה את זה ונתחיל לבצע שינויים. כל הקלדה שלי פה הולכת לשנות את זה, אבל רגע, זה לא צריך להיות input. כל הקלדה שלי פה הולכת לשנות את גלרי טייטל קופי.
רק את הקופי, והוא לא מוצג על המסך. זה מקושר, הקלדות מקושרות לקופי, לא לטייטל. הקלדתי משהו, אנחנו רואים שה-Change Detection רצה פעמיים. האירוע קרה פעם אחת. לכן type, user type something נקראה רק פעם אחת. לאחר מכן, change detection נקראה פעמיים. עוד אות אחת. שוב, יש לנו פה האירוע קרה פעם אחת, change detection קרתה פעמיים. בתוך הקוד, בנוסף לזה שלקחתי את הערך והכנסתי אותו לטייטל קופי, לקחתי את הערך והכנסתי אותו לטייטל קופי בעזרת ה-NG מודל הזה, בעזרת הבננה in the box, אני רוצה גם להכניס אותו מתוך הקוד שלי לגלרי טייטל, בגלל זה קראתי לו קופי. אז בהתחלה יש לנו ככה, יש לנו את ה-on changes, ה-init, אותו סייקל בדיוק כמו שהיה לנו פעם הקודמת. on changes, init, לאחר מכן do check, לאחר מכן init שרצה רק פעם אחת, אחרי זה content check שרצה תמיד, init שרצה רק פעם אחת, view check שרצה תמיד, ופעמיים change detection. change detection אחד ופעם שנייה. נמחק, שיהיה קל לקרוא את זה, נשים פה שוב עוד אחת. פעמיים, עוד רגע זה ירוץ שוב. לא, רץ רק פעם אחת, זה מוזר. פעם אחת היה לנו פה change detection, לא life cycle, change detection. וכל פעם למעשה שאני מקלידה עכשיו, יש רק פעם אחת. זאת אומרת שקודם, כשלא עשיתי שינויים, זה קרה פעמיים, עכשיו פעם אחת. לא כל כך, זה הרבה פחות חשוב מהעובדה הזאת שפשוט כל פעם ה-life cycle, לא life cycle, ה-change detection רצה בעקבות כל שינוי שקרה. עכשיו בוא נעשה שינוי שיקרה בלי קשר. לאירוע על המסך, נעשה איזשהו time, איזשהו delay. בעקבות הקלקה על כפתור.
או אולי סט אינטרוול, שזה יקרה הרבה פעמים, שזה יקרה כל 5 שניות. מרגע שנלחץ על הכפתור, כל 5 שניות הולך להשתנות הערך של גלרי טייטל. מה שאומר שגם המסך הולך להשתנות, כי המסך מציג לנו את זה. בתוך ה-H2. כל 5 שניות עכשיו אנחנו רואים ש-Change Detection נקראה בעקבות זה שה-Gallery Title שינה את ערכו. איך עשית את זה שכל 5 שניות? Set Interval. אז הוא מקבל טיימאוט כארגומנט? כן, הפרמטר השני שלו זה כל כמה זמן. הנה. אז הפרמטר השני שלו זה כל כמה זמן, להריץ את הפונקציה שהתקבלה כפרמטר ראשון. והפונקציה. והיא כל פעם משנה את הגלרי טייטל, ולכן המסך משתנה, ולכן ה-Change Detection נקרא שוב ושוב. אנחנו רואים שהמסך מתעדכן באמת. נקשר את זה עכשיו לקופי. במקום את הגלרי טייטל, אני משנה את זה למשתנה שהוא לא משתנה אינפוט, משתנה רגיל. נקליק על זה. ועדיין, למרות שהמשתנה שהשתנה פה, תכף נראה מה זה פה, למרות שהמשתנה שהשתנה פה שינה את ערכו בלי להשפיע על המסך, עדיין, כל פעם שהוא משנה את ערכו, אז ה-Change Detection רצה. Listener indicated in unsynchronous. גם אם צריך לרוץ לא? One changes רצת שלנו. בוא נעקוב רגע, אחרי ה-Life Cycle עוד פעם. מי חסרה לנו? אני חושב ש-One changes. רק עולה מהות שלה. If the component has and whenever one or more data bound input properties change. NGON changes אמורה להשתנות בכל פעם שיש input שמשתנה. וזה לא, זה לא input. לא הכוונה לדקורטור input? שיניתי פה לא את ה-input, שיניתי את ה-gallery title copy. רגע, אבל גם כששיניתי את gallery title זה לא שינה. כל 5 שניות, אבל
כן, לא שינה. בוא נשנה את זה אצל ההורה. כן, אני חושבת שרק כשזה משתנה אצל ההורה הוא יעשה את זה. אז מההורה. למעשה זה להוסיף כפתור כזה אצל ההורה. אבל זה אוטומטית מוקרן להורה. לא, זה פרופרטי של הבן, זה לא מוקרן להורה. רק אם ההורה ישנה את הפרופרטי הזה. הטייטל פור גלרי צריך להשתנות. אני חושב שזה ירוץ רק אם טייטל פור גלרי ישתנה מההורה. לדעתי כן. זה לא כאילו... בוא נוודא, טוב. בוא נוודא. קליק על הכפתור שנמצא אצל ההורה, ידפיס לנו בטייטל parent, רווח, והדייט, to local string. ננקה את הכל, נעשה קליק אצל ההורה. נראה מה היה הדפסות עכשיו. כן. בדיוק מה שחשבנו. זאת אומרת שאם האינפוט השתנה בעקבות זה שההורה שינה אותו, אז הפונקציה הזאת רצה. אם לא, אם הוא השתנה בתוך הקומפוננט עצמו, אז היא לא רצה. מה שבעצם מאפשר לקומפוננט שלנו, לגלרי, לגלות שדברים השתנו, היה איזשהו שינוי לאינפוט דרך ההורה. אז בעצם NG on changes, אולי הם היו צריכים להגדיר את זה כאן קצת יותר טוב ולהגיד ש-NG on changes רצה whenever קרו איזשהם שינויים לפרופרטיז שהתרחשו בקוד של ההורה. זאת אומרת, הפרופ השתנה דרך קוד של ההורה, לא דרך הקוד של הצ'יילד. זה מאפשר להורה להודיע לבן. נכון, זה מאפשר לבן להגיב. כן, זה שני נוסחים שונים שאנחנו יכולים להגיד אותם. זה מאפשר לבן להגיב ולהריץ קוד מסוים ברגע שהיה שינוי לפרופ, שהגיע בעקבות זה שההורה בקוד שלו עשה את השינוי. נסכם ונצא להפסקה. בהדגמה שלנו יצרנו הורה ובן. ההורה היה הבן היה גלרי. בגלרי יש פרופרטי. הפרופרטי הגיע מההורה. ההורה מסר
את הערך, את title for gallery שמוגדר אצלו, title for gallery מוגדר אצל ההורה, וניתן על ידי קליק בכפתור שמוגדר אצל ההורה, לשנות את הערך של המשתנה הזה, שהוזרק כפרופ אל הבן. לפרופ קוראים גלרי טייטל. הנה גלרי, בתוכה מוגדר גלרי טייטל, והוא פרופ. בנוסף הגדרנו אצל הגלרי משתנה שהוא לא פרופ, הוא משתנה רגיל. זיהינו ש-Change Detection, המנגנון הזה של ה-Change Detection, רץ גם אם עשינו שינויים רק ל-Gallery Copy, ל-Title Copy, שהוא לא פרופ, וגם אם היו שינויים ל-Gallery Title. אז ה-Change Detection רצה, והיא ריצה רק את השלוש מתודות האלה, בלי On Changes. לעומת זאת, אם קרה שינוי דרך הקוד של ההורה, הקוד הזה, בעקבות לחיצה על הכפתור הזה, אז בנוסף לזה ששלושת הפונקציות האלה רצו, ה-Change Detection הוא רץ בעקבות זה שהשתנה הערך של ה-Title for Gallery, ולכן שינה אצל הבן את הפרופ, אבל הפעם מה שהיה מיוחד זה שבנוסף לזה שאחרי ה-Change Detection רצו שלושת הפונקציות האלה, רצה גם NG on Changes. גם כאשר רצנו עם איזשהו טיימר כזה, שינויים, עשינו פה שינויים שקרו בעקבות כל 5 שניות, בעקבות זה שהגיע התיק הבא של השעון, כל 5 שניות רצה הפונקציה הזו, ושינינו את הפרופ. לא משנה, שינינו את האינפוט, את הפרופ או משנה רגיל, בכל מקרה השלושה הזאת היא רצה. אבל לא זה. כי זו פונקציה ששינתה את הערך של הפרופ אצל הבן. גם הקלדה שעשינו לתוך התיבה, הקלדה ושינינו את הפרופ, את האינפוט, עדיין השלושה הזאת, ה-Change Detection רץ, ובעקבותיו השלושה הזאת, אבל לא NG on Changes. זהו. זה כל מה שעשינו. אז בוא ניקח הפסקה.